דרך הרב דוב, הדרך שמובילה מרחבת תולדות הארון אל שאר המתחמים במירון, הדרך שתכונה מסדרון המוות. השעה 12:41, הדרך עדיין פנויה, חוגגים עולים וגם יורדים ממנה בנוחות, אבל תכף הכל יראה אחרת. באותו הזמן למעלה מתרחשת ההדלקה ומסביב המונים, הרבה יותר מאותם 3,159 איש שאושרו בתוכנית הבטיחות. 12:44, ההמון מתחיל לזרום מהרחבה אל הדרך והעומס מורגש היטב בתוך שניות. בשטח לא נראה שוטר או איש כוחות החילוץ שמנסה לעשות סדר. דקה חולפת וחובש כבר מטפס על המעקה מימין בניסיון להציל את עצמו ולפתוח ציר להמונים שמאחור. אבל אז מגיע הרגע הנורא מכל. ההמון פשוט קורס עם הירידה במסדרון. אלו שהיו בקצהו השמאלי התחתון של המסדרון נופלים מהעומס ויוצרים פקק אנושי, ומאחור הלחץ רק גובר. 12:46, ומלבד ההמונים שנלחצו בקצה המסדרון, יש נקודה בעייתית נוספת, כאן מימין, מוקד לעוד אסון. מבוגרים וילדים מנסים למצוא דרך מילוט או לפחות לנסות לנשום, אבל זו לא משימה אפשרית. אחד המתפללים שורק להמון שמאחוריו, מבקש שיזוזו לאחור, מנסה להסביר את חומרת המצב, אבל איש לא שומע. עוד דקה עוברת והלחץ כאן רק גובר, המון, תקוע, דחוס, ושלושה שוטרים מגיעים ומנסים באיטיות לחלץ את אלו שקרסו ושוכבים בקצה המסדרון. כמה בעלי תושייה מתחילים לפרק את האיסקורית שחסמה את המעבר ויצרו להם דרך מילוט שהצילה כמה מהם. כל העת מלמעלה משקיפים מתפללים אחרים מנסים לסייע מרחוק, אבל דבר לא עוזר. 12:49, אברך אחד מימין מצליח לפרק את האיסקורית גם שם, לטפס מעליה, ומנסה לחלץ גם אחרים. מהמרפסת בצד שמאל החלו לזרוק בקבוקי מים אל אלו שנתקעו בהמון וצעקו לעזרה. מחסום משטרתי שעצר את ההמון מלנוע לא היה בשלב הזה. למעשה חלפו כבר יותר מארבע דקות גורליות, וכוחות הביטחון, שוטרים, אנשי מד"א, כיבוי אש ואיחוד הצלה כמעט ולא נראו כאן. טרם הבינו את גודל האירוע. המשטרה רוצה לחפות עם הכשל הנקודתי הזה, היא רוצה לחפות על כל הכשל המערכתי של כל האירוע של ל"ג בעומר. היה פה כשל מערכתי ענק. 12:51, כמה צעירים מצליחים לטפס מעל המחסום שקרו מימין. משמאל, שוטרים מסייעים להמון לצאת מהדרך שפרצו מתחת למדרגות. אבל איש כבר לא יציל את אלו שעדיין בשביל מימין לחוצים מאחור, ולא זזים כבר יותר משש דקות. איפה כל התרגולים, איפה כל ההכנות שקדמו לאירוע, ודווקא אחרי כזה כשל של כל האירוע הזה, לבוא ולדרוש שהמדינה תשלוט שם כל השנה, זה דרישה הזויה, בפרט לנוכח הכשל הגדול. רק בהמשך, 11 דקות ארוכות כמו נצח חולפות, ואז כבר אפשר לראות שוטרים ואנשי הצלה מתחילים לפזר את ההמון. חולפים ביניהם, מנסים למשוך מתחת להמון את הילדים וללא הצלחה. עכשיו ממדי האסון כבר ברורים לכולם. 45 בני אדם נהרגו כאן, כך נראה האסון האזרחי החמור ביותר בתולדות ישראל, וגם המכעיס והמיותר ביותר.